יויו. אנחנו מיה, אמה, לוסי וסופי. אנחנו מטיילות ברחבי העולם. אנחנו הטרוטיס פינקי פרומיס. אני יודעת, סבלנות. כל אומן זקוק לי קצת זמן. עכשיו זה נשמע יותר טוב, נכון? אני בטוחה שיבחרו בי להשתתף בקונצרט החליליות. איזה ריגוש. סליחה, אני יכולה להשתפר. הטריק הוא לנגן מהלב. אמילי, את מוכנה? יוצאים עוד שתי דקות. אני צריכה ללכת עכשיו. אני אספר לכן אחר כך איך היה. ביי! אני מקווה שאמילי תלמד בקרוב איך לנגן מהלב ושילך לה טוב יותר, בגלל שהיא מנגנת בצורה ממש מוזרה כרגע. מה? או-או, משהו קורה בספרד. האות מגיע ממדריד, שהיא בירת המדינה. הולה, טרוטיס, מה שלומכם? משהו מאוד מוזר מתרחש במדריד, הכל הפוך. הפסלים, עמודי התאורה, אפילו הפרחים. תוכלו לבוא ולעזור לי, פולפבור? חייבים לנסוע למדריד ולעזור לחברתנו לולה. מספיק עם הדיבורים, בואו נצא לספרד. בכל מקום ולכל מקום, פינקי פרומיס תנחה אותנו. אוי, זה נראה טעים. אוללה, כיכר הזאת ממש יפה. בטח אפשר לעשות קניות בסביבה. בנות, לא הגענו לכאן כדי לאכול או כדי לקנות בגדים. אנחנו בפוארטה דל סול, הכיכר הכי מפורסמת במדריד. היא בדרך כלל מלאה באנשים, אבל אין כאן אף אחד. וכמו שלולה אמרה לנו, הכל הפוך. מה קרה? או וואו, מה זה היה? אבל הכיכר ריקה, מי צלצל בפעמון? אצילו, אני זקוקה לעזרה, סילבובלה. מי עושה את כל הבלגן הזה? נראה לי שאני יודעת מי. זה אלף. כן, ואני חייבת לומר שהוא סופר מהיר, באמת כמעט כמוני. חברות, הסתכלתי בטאבלט שלי ומצאתי מקום שבו האלף לא יטריד אותנו ונוכל לחשוב בו על פתרון. זאת מזרקת סיבלס. היא מאוד יפה. כן, והאלף לא יגיע לכאן כי הוא פוחד מהאריות. אני לא מבינה למה הוא לא אוהב אותם. האריות הם כל כך חמודים. כתוב כאן שאלפים לא מזיקים ושהם אוהבים להתבדח. אבל כשהם צוחקים הרבה, הם לא יכולים לשבת בשקט והופכים את הכל. יש רק דבר אחד שיכול להרגיע אותם ולגרום להם לחזור לבית שלהם ביער המחושף. המנגינה של החליל הקסום. ואיפה נמצא אותו? החליל הקסום אמור להיות ביער המחושף. מצאת אותו כל כך מהר. כן, הוא מאוד יפה, אבל מי תוכל לנגן עליו? פשוט ננגן מהלב. במוזיאון פראדו. אחד מהציורים החשובים הוא המנינס של דיאגו ולסקס. וואו. עכשיו כשהאלף חזר הביתה, אפשר לומר שהמשימה הוא שלמה. כן! יופי! בנות, תרצו שאנגן לכן שיר על החליל? איזה מוזר! אבא, שמת את הבובות שלי הפוך? אנחנו הטרוטיס! טרוטיס, טרוטיס! טרוטיס, טרוטיס! פינקי פרומיס!